למען השם, עם דוב אלבוים ודניאל הרטמן. שלום לכם, מאזינות ומאזיני פודקאסט יקרים שלנו. כאן אנחנו בפודקאסט למען השם, פודקאסט מבית המדרש של מכון שלום הרטמן בירושלים. וכרגיל, אנחנו פה איתכם, שניים חברים, יצאו לדרך. הרב דוקטור דניאל הרטמן, שלום עליך. שלום דב, בוקר טוב. ואני איתכם כאמור, דוב אלבוים, ואנחנו בפודקאסט הזה כרגיל מסתכלים על אירועי השעה, על אירועי החיים השוטפים פה במדינת ישראל, במיוחד מאז שהתחילה המלחמה, מתוך הפרספקטיבה של התרבות היהודית, הפרספקטיבה הרחבה של תרבות ישראל. והיום התוכנית שלנו היא בעצם ניסיון להסתכל על עצמנו, להסתכל על הדברים שעברו עלינו. בחודשים הארוכים האלה, הקשים, עם כל העליות והמורדות שלהם, עם כל התהפוכות שלהם. ואנחנו בעצם שואלים עכשיו, בפתח של הפודקאסט הזה, את השאלה היהודית מכל. מה למדנו? ומה למדנו זה לא חייב להיות דווקא תשובות ברורות שיש לנו לכל מיני דברים, אלא אפילו כמו שלימד אותנו אביך המנוח דוד ארטמן, זכרו לברכה, מה שאלנו היא שאלה לא פחות חשובה מאיזה תשובות קיבלנו. ואני מציע, דניאל, כדי שנוכל לעבור על רבים מהתחומים שאנחנו רוצים לדבר עליהם, לעשות איזו תנועה מהלב החוצה. זאת אומרת, מהמעגל הפנימי ביותר שלנו, וככה כמו בשיר הידוע של הרב קוק, המעגלים השונים של ההוויה, ככה לאט לאט נלך למעגלים יותר רחבים ויותר רחבים ואפילו גם לעסוק בשאלה הכללית מה למדנו על יחסינו עם העולם, עם העולם החיצון, עם מדינות העולם וכן הלאה. אבל באמת כמו שאמרתי בוא נתחיל מהלב ואני שואל שאלה שלא פשוט לי להשיב עליה ואני מאוד מאוד מסתקרן מה אתה תשיב עליה מה למדת על עצמך, דניאל, בחודשים הקשים האלה, המסובכים האלה? האם יש משהו שלמדת או שאלה? זו שאלה מאוד קשה. אני, כמו כל עם ישראל, עברנו כל כך הרבה תהפוכות. לא ידעתי כמה קל לשבור את הלב שלי. וואו. אתה יודע, אני גדלתי במדינה שבו לגברים לא אמורים להיות רגשות. אנחנו, אתה יודע, תזרקו עלינו, אנחנו נתגבר. אבל השביל לאוקטובר היה ובעקבותיו, השברון לב הכל כך עמוק. הדבר השני, וזה עדיין מלווה אותי, אף על פי שעם הזמן שברון לב עובר לצער, יש מעגלים של אבל, כן, של צער על אובדן, ואחר כך כעס ודיכאון. יש מנעד שלם של תחושות. אבל הדבר השני שראיתי, וזה חוזר למה שאתה אמרת על אבי זיכרונו לברכה, ככה גדלתי. אני גדלתי להיות מאמין ספקן. להיות בפנים ולהיות ספקן. אני קורא לעצמי יהודי אורתודוקסי? זו הצהרה על איפה שאני מעמיד את עצמי, זה לא הצהרה על איפה שאני מסיים. אולי זה הצהרה על איפה אני מתחיל, אבל לא איפה אני מסיים. ותמיד גדלתי להיות ספקן. לשאול, תמיד מה שעניין את אבי היה שאלה טובה. אם היה לך שאלה טובה, אז הייתי יודע, התשובות יבואו, אבל הרי התשובות הן בסדר לקצת זמן. וראיתי כמה מהר האורתודוקסיה הספקנית שלי נהפכה לציונות ספקנית. שמצד אחד אני, הלב שלי שבור, וכל כולי מרגיש את החובה להיות תחת האלונקה, ככל שאני עכשיו בגיל 65 התפקיד שלי תחת האלונקה השתנתה, אבל יש לי תפקידים וה, ומה אני עושה ואיך אני עובד ואיך אני מגייס, אבל באותו זמן, כמה מהר הספקנות שלי הרבה יותר מהר מרוב החברה וגם עיצבנתי הרבה אנשים כתוצאה מכך. כמו שאברהם שואל על אלוהים, השופט כל הארץ לא יעשה משפט, מאוד מהר התחלתי לשאול. זה מלחמה צודקת, האם אנחנו לוחמים אותו באופן צודק? מה האסטרטגיה שלנו? האם יש לנו אסטרטגיה? מה קורה כאן? לאן אנחנו הולכים? מה יהיה ביום שאחרי? איפה הצבא היה מוכן? כמו, אתה יודע, זה מאוד מעניין שאנחנו נשארים אותו דבר. כן. המציאות משפיעה עלינו, אבל בסוף אני דניאל. אז האורתודוקס הספקן הוא ציוני ספקן, שהאהבה שלי למדינה היא ללא גבולות. אבל האהבה הזאת מתבטאה בצורך לשאול ולחשוב. וכבר וה... בסוף אוקטובר, ועברו עליי, כמה זה, חמישה חודשים מאוד קשים, שבו אני מרגיש שאני בחברה שלא שואלת. אני לא יודע אם אנחנו תם או אנחנו הילד שאינו יודע לשאול, וכל מי ששואל, אנחנו חושבים שהוא רשע. אני בפנים, אבל קצת ב ואני מרגיש עכשיו עם הזמן יותר ויותר אנשים. מתקרבים למחנה של שאלות. השאלה של אשמה לא מעניינת אותי. אלא שאלה מה לעשות, לאן זה הולך, איך להתקדם. מה אנחנו עושים? Mm -hmm. והאם יש לנו מחשבה על כך? אני מרגיש שאנחנו עם שיש לו טקטיקה של בין 24 ל-48 שעות. ואז תלוי מי לוחץ בקואליציה, מי לוחץ בעולם, מה חמאס עשה, מה... ולהרגיש שיש לנו איזשהו חזון של חצי שנה, שנה. אז אני גיליתי על עצמי שכמה קל לשבור את הלב שלי, ובסוף כמה אני מתאושש וחוזר לאורתודוקסיה הספקנית שלי. <laughs> זה מעניין. מאיפה שאתה מגיע, מה למדת על עצמך? תראה, אני למדתי על עצמי באמת דבר ראשון עד... כמה אני חלק בלתי נפרד מהמצב של המדינה. אתה יודע, אני תמיד ידעתי על עצמי שאני אדם בעל נפש ציבורית, כללית, אני עוסק בלימוד עם הציבור, אבל החיבור הזה, המוחלט, של המצב בעוטף עזה, או המצב בצפון, עם ה-well being שלי, ולא מתוך חרדה, לא מתוך שאני מפחד מה יקרה לעצמי על החיים שלי, אלא זה שאני לא יכול להתנתק, שאני חלק מזה זו רקמה אחת, וגם אם אני ארצה להתנתק, אני לא יכול, ופשוט להבין את הדבר הזה. זו פעם ראשונה שהפנמתי את זה כל כך כל כך עמוק, את החיבור הזה. זה דבר אחד, וכמובן כל התיאורים האלה של תקופות האבל השונות שאתה תיארת לראות באמת איך מצב רוח אישי בעצם הופך להיות מצב רוח לאומי ומצב רוח לאומי הופך להיות אישי וכל התנודות האלה עוברות וזה באמת מה שגיליתי על עצמי, גיליתי על עצמי גם שיש לי משבר עם המסורת היהודית אני הייתי בטוח בגילי אחרי עשרות שנים שאני מתמודד עם השאלה של זהות יהודית וכדומה, הייתי בטוח שכבר הגעתי לדרך המלך, שאני יודע איך היהדות שלי יושבת ועל מה היא יושבת ולאן היא הולכת ואני מודה ואני אומר לך דניאל וגם למאזינות ומאזינים שלנו, אני היום שואל שאלות ממש פונדמנטליות מההתחלה. זה משבר גיל מסוים או המלחמה? לא, זה משבר אמונה. איפה ה... זה משבר ה... אמונה בדרכה של היהדות. איך המלחמה השפיעה על כך? מה הדבר שגרם לשבר אצלך? מה שגרם לי זה לא המלחמה, אלא זה איך היהודים שדווקא אמונים על המסורת ומכירים אותה הרבה יותר טוב מאחרים, איך דווקא הציבורים האלה בעצם אכזבו אותי בכל תחום ותחום. שהיהדות בכל המערכה הזו, בעיקר השימוש שנעשה בה, הוא שימוש של שנאה, הוא שימוש של גזענות, הוא שימוש של נקמה. בעצם ראיתי איך כל האפשרויות הכי גרועות שיש ביהדות, הן בעצם נותנות את הטון. וכתוצאה מכך שאלתי אולי יש משהו עמוק במסורת היהודית שכל הזמן מושך לשם וכמדומני שהזכרתי את זה בשיחה הקודמת שהייתה לנו שיש משהו עמוק ביהדות ובאסלאם דרך אגב העניין של העקדה העניין של האידיאולוגיה הפנאטית שמוכנה ללכת כל הדרך עד הסוף בלי לעצור בלי לשאול בלי לפקפק, בלי לחשוב פעמיים, יש משהו עמוק במסורת שלנו, וגם במסורת האסלאם, שמושך תמיד לכיוון הזה. ולמדתי על עצמי שאני שוב שואל את השאלות האלה מחדש, אחרי כל השנים האלה. אני מבין אותך, אתה יודע, רק כדי לאזן, גם האחריות והערבות הדדית, האנשים שאמונים, כמו שאת אמרת, על המסורת. חלק גדול מהם היו הראשונים מתחת לאלונקה. הערבות ההדדית מאוד מאוד חזקה, אבל אני שומע אותך, ואתה יודע, זה חוזר קצת לשיחה הקודמת, אבל לא לחלוטין. כן. והנקודה המהותית, אני זוכר גם גדלתי כך. ציטטנו את אבי זיכרונו לברכה, בואו נצטט אותו שוב. היהדות לא קשורה למה שהיהודים עושים. <laughs> זה היה אחד הדברים שהוא אמר לי, דניאל, כשאתה נלחם לבנות את הזהות היהודית שלך. אל תסתכל שמאלה וימינה, אתה אחראי על עם ישראל, אבל היהדות צריכה לענות לך. ולעולם אני לא נתתי להגדרה או למעשים של מישהו אחר להגדיר את מהות יהדותי. כן. ואני מבין את השבר הזה, זה קשה. התפקיד שלי ושלך גם, זה לנסות לגרום ליותר ויותר אנשים לאהוב את יהדותם. אנחנו לא חב"ד בגלל שאין לנו תשובה. אבל אנחנו רוצים שעם ישראל יאהב את יהדותו, יהיה מחובר ליהדותו. וכל פעם שאתה רואה מישהו שמסמן, תהפוך ממה שאתה רוצה, והוא כאילו יש לו את המונופול על היהדות, אני מבין, כל החיים שלך אז אתה מקבל בוקס עוד פעם, ובוקס. Yeah, yeah. ואתה אומר לאנשים, לא, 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 זה לא היהדות. ואז אומרים, למה זה לא היהדות? הוא מצטט את היהדות. ואתה שוב מצטט את העקידה הזאת, שבשבילי הוא אחד הנקודות השפל. של המסורת היהודית. אני רציתי שאברהם יקום על רגליו ויצעק, ויצעק השופט כל הארץ לא יעשה משפט. אז בשבילי העקידה לא משחקת שום תפקיד בזהות היהודית שלי. הוא דוגמה לכישלון של חיי אמונה, לא ביטוי לדבקות. כן. אבל אני מבין, אבל כשאתה רואה את זה, וזה המסר, ואנשים מסתכלים שמאלה וימינה, וזה קשה, אני מבין אותך. כרב שלך, אתה גם הרב שלי, או כחבותא שלך, <laughs> אנחנו צריכים לחזק את עצמנו, משום שהקול היהודי שלך, שקשור לצדק ולמשפט ולרגישות ולשאיפה לטוב ולדרך ארץ שקדמה לתורה, כל הדברים האלו הם תחת מתקפה. זה קשה, אני מבין. אז זה באמת במישור האישי, דניאל, ואולי זה הרגע שכדאי לנו להסתכל קצת מסביב. ולשאול את השאלה הזו, מה למדנו על עצמנו במובן של העם שלנו, של העם שאיתו ובתוכו אנחנו חיים. כן, אתה יודע, למשל בהיבט הזה, אפילו ברמה של התנפצה אצלי הקונספציה שמדינת ישראל היא מדינה שהיא מעצמה ביטחונית. הלכתי בתחושה כזו הרבה מאוד שנים, שאנחנו מעצמה ביטחונית. ואף אחד לא יכול לפגוע בנו, ואנחנו לא, לא פגיעים כל כך, והנה זה התמוטט. זאת אומרת, אנחנו לא כל כך חזקים, אתה יודע מה? זה לא דבר פשוט להבין את זה. לא פשוט לומר את זה, להגיד את זה ולהפנים את זה. כן. אני חושב שהרבה מאוד אנשים לא רוצים להפנים את זה טוב. עד הרגע הזה. כן, אחרי חצי שנה ועדיין לא הגיעו לעיר יחיא שימואר במנהרה שלו. ועדיין מדברים. חצי שנה, לא, רחוקים מאוד מזה. והנפקא מינא יהיה, לא רק פה, נפקא מינא יהיה בצפון. הרי אנחנו כאן בארץ, בשונה מהעולם, יודעים שיש מלחמה בצפון. יש מאה אלף תושבים שלא רק שלא גרים בביתיהם, אין לנו אפילו אסטרטגיה איך להחזיר אותם לבתים שלהם. ויש פה... עוול וכאב ואובדן מאוד מאוד עמוק של חיים ושל עתיד. וכשאנשים נותנים פתרון, כן, אתה יודע, אחרי הרמדאן אנחנו נעשה פעולה אינטנסיבית ומהירה. אני לא יודע איזה קונספציות נשברו בשביל אוקטובר, אבל לדעתי הקונספציה הכי מהותית. זה לא איזה סוג צבא אנחנו צריכים. הקונספציה אודות החוזקה שלנו, נכון, אודות הבלתי פגיעות שלנו, היוהרה, שכל כך מובנית בתוך הציונות, ובתוך היכולת שלנו לבנות חיים. לכן כשאתה אומר את זה, אני מרגיש שאתה צריך לזעוק את זה, משום שאם לא נפנים את זה, תחשוב מה יהיה עכשיו. איך אנחנו מתמודדים עם העולם, איך אנחנו נותנים לה בצפון, כן, צה"ל ידע איך להגיב, אנחנו עדיין מדברים בשפה הזאת. לא הפנמנו את מה שאתה אומר. כן, אז זה, זה לפחות מה שאני למדתי על משהו בחברה, אבל כמובן גם אני רוצה להגיד דבר מאוד מאוד משמעותי, שהוא חיובי, שלמדתי על החברה שלנו, על העם שלנו. אני חושב שהרושם העצום שעשה בי, ההתגייסות האזרחית העצומה שראינו בחודש, חודשיים, שלושה הראשונים, של המלחמה, ונמשכת עד היום במקומות מסוימים כמובן, השותפות האזרחית, ההתארגנות האזרחית. זאת אומרת, למדתי גם שכעם, כחברה, כמרקם חברתי, אנחנו במקום מאוד מאוד יפה. אני חייב לומר שגם למדתי את זה. זאת אומרת שיש פה חברה אזרחית איתנה. אני לא חושב שיש עוד מדינה בעולם, שיכולה להגיד את הדבר הזה בצורה כל כך ברורה, וזה עמד במבחן הניסיון. אני חושב שמה שראינו פה, הוא דבר שאסור לנו לשכוח. כן. יש לנו עמוד שדרה חברתי חזק מאוד, שפעל באופן מופלא גם בזמן שהרשויות של המדינה, של הממשלה, בעצם היו בערפל, היו באיזה הלם קרב. ולא תפקדו, היה פה באמת מופע אדיר של התנדבות. אני משתמש בביטוי תעצומות נפש. התעצומות נפש של החברה שלנו הפתיעו אותי. אני זוכר כל מיני מבצעים קודמים שבו התחלנו לצאת לקרב, ואחרי הפגיעה הראשונה ל-12 חיילים, כל התיאבון ירד. מה זה? כולם היינו בדיכאון משתק אחרי דבר כזה. ונתניהו תמיד ידע, לכן הוא היה צריך לסיים כל מבצע, הוא היה צריך להכריז, ניצחנו, היו 23 מנהרות, איזה מספר פיקטיבי, כבר <laughs> היינו, <laughs> כת... <laughs> יצרתי מספר, מצאנו אותם, <laughs> האויב, העם נכבש, ניצחנו, הולכים הביתה, בוא ניצור עוד חג. התעצומות הנפש, המוכנות להקריב, לא רק המוכנות להתגייס, המוכנות להקריב, אני רואה את זה בכל המעגלים. ביחד עם המוכנות הזאת גם, ככל שאתה הולך ומדבר עם המשפחות, יש מצד אחד תעצומות נפש, וגם כמה פגיעים אנחנו. לא רק כמה צבא חלש, אתה רואה, אחד ה, לדעתי, ההצלחות הגדולות של הנורמליות שאנחנו חיים בתוכה, הוא כמה פגיעים אנחנו. ואני זוכר, רפאל איתן, הרמטכ"ל, פעם אמר שאסור לחנך את עם ישראל לקוות לשלום, זה רק יחליש אותה. אתה רואה שמצד אחד תעצומות הנפש, ומצד שני אתה רואה את האנושיות שלנו. כלפי עצמנו בעיקר. אבל הנורמליות, הפגיעות, המשפחות, שמוכנים להגיד, תראה, אנחנו כל כך רחוקים מטוב למות בעד ארצנו. ומצד שני, יש פה מין סתירה, והגבורה ותעצומות הנפש באותו זמן. ודבר נוסף שצריכים לשים על השולחן, לא כתשובה, אלא בגלל שיש פה אות אזהרה. אחד האתגרים בתשעה באב הוא שזה בא בקיץ. כן. והאמת הוא שאתה צריך תשעה באב כמעט כל חודש. משום שתמיד שנאתי את הביטוי שנאת חינם. בגלל שאני תמיד הרגשתי שאנחנו אף פעם לא שונאים שנאת חינם, אנחנו שונאים בגלל סיבה. שונאים אותי שנאת חינם, אבל לי יש סיבה לשנאה שלי. <laughs> היכולת שלנו לשנוא, לפגוע, המסורת תמיד מלמדת שזה אחת הסכנות הכי גדולות שלנו. למשך שלושה חדשים ראיתי את האחדות של השביעי לאוקטובר. כשהגענו כבר לראשון לינואר, אנחנו כבר חזרנו לימים כקדמותם. השיח הפוליטי, ההאשמה ההדדית, האי מוכנות להגיד חטאתי, אלא זה לא אשמנו, אלא אשמת, בגדת, גזלת. הקטסטרופה, הטרגדיה, זה בגללך, בגלל מה שאתה עשית. וכל כך מהר, בכל הצדדים, בכל, אנחנו רוצים למצוא את האשם. אני מרגיש כמות השנאה בפוטנציה שיושב כאן, לא למישהו שמסכים איתך, למי שלא מסכים איתך. כמה מהר הענן האחדות של השביל לאוקטובר התפוגג. אני רואה את זה, ועכשיו כשאני מסתכל על החצי שנה הקרובה, המתח שיהיה, ואני מבין אותו, הכעסים, אנחנו נעבור את הגבולות, ואני רואה השנאה הזאת, ואם נחכה לתשעה באב זה כבר יהיה מאוחר מדי, אנחנו צריכים אותו לפני פסח, אנחנו צריכים אותו עכשיו. גם פה אני למדתי על כמה עמוק השסעים שלנו. ואנחנו לעולם לא באמת פתרנו אותם. היה שנה של ממשלת אחדות לאומית, שלא הייתה ממשלת אחדות, משום שכל הימים לא היה שם, אבל היו נציגים, אבל הרבה זמן אנשים שונים עם אידיאולוגיות שונות לא ישבו ביחד ואמרו, מה אנחנו צריכים לעשות, אני חושב שקשה לנו. כמה מהר 7 לאוקטובר הפסיק להשפיע, עדיין גורם לתעצומות, אבל השיח הציבורי חזר לשנאה ולפילוג ולחוסר כבוד. אז תראה, בעניין הזה אני רואה את הדברים קצת אחרת, דניאל. אני חושב שכן, יש באוויר כמובן את הקולות האלה ואת השנאה הזו, והיא באה לידי ביטוי במדיות השונות, אבל... יש לי איזה הבחנה פה, אני חושב שיש משהו בקרב כל האנשים שהתנדבו, שהיו חלק מהמערכה הזו באיזשהו אופן, שהתגייסו, שהתנדבו, שהיו חלק מהסיפור, אני חושב שהאנשים האלה במדינת ישראל נמצאים כן במקום אחר מאז השמי לאוקטובר, כי בפועל החברה הישראלית הבינה למשל, שהחילונים בלי הדתיים לא יכולים, והדתיים בלי החילונים לא יכולים. אני חושב שאת זה הבינו. אני מבין. אני פשוט חושב שאנשים שנמצאים מתחת לאלונקה, נמצאים במקום אחר. זה מי נכון. מי ממשיך את הקו הקיצוני של שנאה, והאשמות, והטחות, זה בדיוק האנשים שלא נוטלים חלק במסע האלונקה הזה. אני מבחין, אבל אתה יודע, הוויכוח על המציאות לעולם לא פותרים. כן. אני מבחין בין האנשים שבאמת נמצאים תחת האלונקה בעזה, וההקרבה ותעצומות הנפש. אני כבר רואה בחיים האזרחיים, כשאתה דיברת בהתחלה על מעגלים שונים, המעגל השני, אני רואה שהסחר מתחיל להיפרץ. והלוואי, ואני אטעה, אני לא רוצה להיות צודק. ולכן אני לא רוצה להגיד שאתה טועה. אני רואה סדקים, והקריאה שלי כאן הוא להתחיל לחשוב עליהם, על הסדקים האלה. הרי יש סדקים שצריכים ליצור, ויש סדקים שהם רק יהרסו אותנו, ושווה לחשוב על זה. כן. עוד דבר ש, שאולי לסיום אני רוצה להעלות, מה הבנתי? הבנתי, ואני חושב שכולנו הבנו, שערביי מדינת ישראל ברובם הגדול, הם... כבר חלק אינטגרלי ממדינת ישראל. הם הביעו בגרות גדולה מאוד במהלך החודשים האחרונים, בתוך קונפליקט זהותי ולאומי מאוד לא פשוט, ועם כל הניסיונות של גורמים מצד המפלגות הקיצוניות היהודיות לחמם את האווירה, לגרום להם לצאת ולהיות כאילו שותפים ב על מדינת ישראל, עם כל זה ראינו פה בגרות ואחריות והתבגרות וזה נמשך לאורך חודשים וזה יציב מאוד וזה דבר שלמדנו כי הניסיון הקודם שלנו עם ערביי ישראל חלקם הקטן כמובן במהומות שלפני שנתיים זה היה הניסיון שהיה לנו עד המלחמה והם בעצם עשו פה איזה שינוי מאוד מאוד משמעותי וזה דבר מאוד חשוב שלמדתי מהחודשים האחרונים. אתה יודע, בגלל שאני מאמין בעין הרע, אני לא רוצה לדבר. <laughs> אתה חושש מזה. אבל אין ספק שערביי ישראל שיש להם גם, הם לא רק ערבים ישראלים, הם גם ישראלים פלסטינים. יש להם זהות מורכבת. עם כל הכאב, הם לא רוצו לשבור את הכלים. עם מדינת ישראל. וכדאי שכל החברה שלנו, כשאנחנו מדברים על גבורה, יש גבורה של חיילים, יש פה גבורה של החברה הישראלית, הפלסטינית הערבית ואולי באותו מעגל, אני גם למדתי כמה ידידים יש לנו בעולם. או פתרתי. זה אחיד. הפוך על הפוך מהתודעה הישראלית. הרי כל פעם שיש ביקורת, דיברנו על זה, אנטישמים, כל האנטישמים. אתה יודע, מעגלי האנטישמיות הם מאוד קטנים, הם יותר גדולים ממה שהיו בעבר, אבל הם דיין מאוד מאוד קטנים. וראינו בשביל אוקטובר כמה אנשים היו מוכנים לעמוד לצדנו, וגם דרך אגב בשביל לנובמבר, בשביל לדצמבר. היה קבוצה קטנה, והיא לא, לא שולית, ותלוי איפה, באירופה, דרום אפריקה, יש מקומות שונים, של אנשים שכבר בשביל אוקטובר האשימו אותנו. אבל היו אנשים שהסתכלו ואמרו, לעם ישראל יש זכות להגן על עצמו. לעם ישראל יש זכות להשמיד, להרוג ולאבד את מי שקם להחריב אותו. אנחנו, בכוחנו ועוצם ידינו, מאבדים את הידידים האלו. לא מאבדים אותם ליצר הרע של אנטישמיות. אלא שהם מסתכלים עלינו ואומרים, היהודי והעם הישראל שאני אוהב, זה אור. לא יודע אם הוא צריך להיות אור לגויים, הוא צריך, הוא מסמל טוב, הוא מסמל מוסר. והם היו איתנו בגלל שהמלחמה הייתה צודקת, הם לא משוכנעים שאנחנו לוחמים אותו באופן צודק. אבל כמות הידידים שיש לנו ושאנחנו יכולים לסמוך עליהם, או שאנחנו יכולים לבנות איתם גשרים ועתיד, חשוב מאוד שעם ישראל יזכור זאת. משום שזה מתחבר גם למה שאתה אמרת בהתחלה, אתה דיברת על כך כמה פגיעים אנחנו. כשאתה פגיע אתה גם תלוי, וכשאתה תלוי אתה חושב מי יכול לעזור לי. זה לא עוזר לעם ישראל להגיד אנחנו עם לבדד ישכון. אנחנו פגיעים, אנחנו זקוקים לאנשים אחרים ויש לנו ידידים, אבל אנחנו צריכים לשאול מה אנחנו צריכים לעשות כדי לבסס את הקשר הזה, ולא לקחת אותו כאילו הוא נתון. יש מין ערבות עולמית כלפי עם ישראל, בדיוק כמו שיש לנו אחד עם השני. אין. זה אהבה שתלויה בדבר. וחשוב לנו כעם לשאול מה אנחנו מוכנסים לעשות, במה הוא תלוי, ולהגיד שהם אנטישמים, אז זה פותר את עצמך, אתה לא צריך לעשות כלום. כן, אז אתה לא צריך ללמוד כלום. אני עכשיו בסיבוב ההרצאות. ופגישות, אני מסתובב עם הכיפה שלי בכל מקום, ואני פוגש ידידים. העולם הוא לא נגדנו, יש לנו אויבים, ואנחנו לא יכולים להתעלם מהם, אבל לא כל העולם הוא אויבינו, גם זה למדתי כבר בחצי שנה האחרונה. טוב, תשמע, אני חושב שיחסית לחצי שנה למדנו הרבה מאוד, ויש עוד הרבה דברים שלמדנו שלא הספקנו לדבר עליהם. ואני יוצא מהשיחה הזו, דניאל, באמת, כמו שהזכרתי בהתחלה. אולי באמת הלימוד הכי גדול שלנו בינתיים זה שיש לנו הרבה מה ללמוד, ויש לנו הרבה שאלות שחשבנו שאנחנו כבר יודעים את התשובות עליהן, אבל התברר לנו שלא. זאת אומרת, אנחנו חייבים ללמוד. למדתי שאנחנו חייבים ללמוד, כי אם לא נלמד, אנחנו לא נחזיק מעמד הרבה זמן. אמן. תודה רבה לך, הרב דוקטור דניאל ארטמן, תודה גם לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. אנא, הפיצו את הבשורה שלמען של השם בקרב מכריכם וחבריכם, להאזין בהם בכל הפלטפורמות הרגילות של הפודקאסטים שלכם. מאיתנו, שיהיו בשורות טובות ושלום ושאלות טובות. תודה, תודה.